היי, מה קורה אחי? מעולה אחי, איך אתה? סבבה. אחי, אל תעשה את זה, הפחדת אותי רצח! אני רק סגרתי את הדלת. אחי, על מה אתה מדבר? הייתי בטוח שאתה פורץ! אז אני פיזית אמרתי לך שלום! אל תצעק עליי, אני מפחד! מה הבעיות שלך? אחי, תגיד, איך קוראים לדבר העקום הזה שאתה זורק ואז זה עף בחזרה אליך? מה זאת השאלה הזאת? שכחתי, נו, מה אכפת לך? פשוט תגיד לי איך קוראים לדבר הזה. אוקיי, אני... בום! בום! אימא'לה! בום! מה יש לך? אתה כל הזמן אומר בום וזה מפחיד אותי! אני כולה רוצה להגיד בום! הלו? מה הבעיות שלך? שמעתי את השירותים שלך מהבית שלי, אתה יודע איזה מפחיד זה? יש לך בעיות